בארץ ישראל ישנן למעלה מ-30 דתות ועדות. מאות מיליונים, איש ואישה, בכל רחבי העולם, נושאים אליה את עיניהם מדי יום. האם נהיה כחולמים אם נאמין שנוכל לחיות זה עם זה בשלום ואהבה? מדי שנה נערכות פגישות בין בני נוער ערבים, מוסלמים, נוצרים ויהודים במטרה לשבור את הסטיגמות הרווחות בחברה וליצור בסיס איתן לשכנות טובה המבוססת על אמון, ראות וידידות. כאשר אני שמעתי שאנחנו באים למפגש בין ערבים ויהודים דתיים, אני בחרתי, אמרתי לאבא דתיים, ואמר לי למה? תבואי ותראי איך הם מתנהגים כלפיך. ואני ראיתי שהם התנהגו בצורה הפוכה משאני ציפיתי מהם. האגף לעדות, האחראי על המקומות הקדושים בארץ, מארגן מפגשים בין דתיים ליצירת קשר אישי בין מנהיגי הדתות השונות ולמציאת הדרכים לקיום דיאלוג ישיר ובלתי אמצעי בסכסוכים ובשלום. התוצאה לשיקולכם. כולנו מאמינים שאברהם אבינו היה אבא של כולנו. לא ייתכן לנו לחשוב לרגע שאבא שלנו בשמיים, אברהם אבינו, ישמח ששני הבנים שלו רבים והורגים אחד את השני. זה אותו אבא. وان الحوار ما نستطيع ان نحصل عليه بالحوار لا يمكن ان نحصل عليه في اي شيء اخر اسور لصوخ اسور لشكر اسور لجنوب اسور لبرم نزق اما نحن نكع نعسيت الدوارين الى ايش مكان لكلهم ذي ارخيم اونيفرسالي The key issue for humanity today is to find ways to become more unified in the way that we approach problems, in the way that we view one another, in seeing each human being as part of one family. המקום הזה יהיה גן עדן קטן, ומפה יוצא האור לכל האנושות. כולנו יונקים מאותו השורש. השלום ולא הסכסוך הוא העולם את רצון האל. למען עתידנו וטובתנו, עלינו לשאוף, לחנך ולהבטיח. כל מה שקדוש לדת אחת צריך להיות קדוש לכל הדתות.